שלום, אני אלברט אלגרבלי, טכנאי שידור בגלי צהל כבר 33 שנים. מהעבודה שלי כטכנאי ברדיו, דבר אחד אני לא אשכח כל ימי חיי עד הקבר, וזה שיחה עם ראש הממשלה אריאל שרון. אני התחלתי את הקריירה בכל ישראל במקרה. אני הייתי אמור ללמוד הנדסת אלקטרוניקה של פעם, לפני הרבה שנים, אז כמו המחשבים של היום. ונקלעתי לרדיו, את הקריירה התחלתי בכל ישראל במקרה. חיפשו טכנאי, ואני חשבתי עבודת סטודנט, וככה הגעתי לכל ישראל. וראיתי כי טוב, פתאום אני מוצא את עצמי מסיבת עיתונאים, ראש ממשלה, נותנים לי קרדיטים, תנאים, שעות, כסף, ואני ילד, כולי בן 21 וחצי, 22 שהגעתי במקרה. ראיתי כי טוב, והמשכתי. עבדתי בכל ישראל בחיפה בכמעט שנתיים. אלא מאי, שאז היה דבר כזה שנקרא תקן. ולא היה להם תקן בכל ישראל בחיפה, וכל חצי שנה היו עושים לי הפסקה של יומיים שלושה, ומחזירים אותי לעבודה. ואמרתי, למה שאני לא נעשה בגלי צהל? כתבתי מכתב, אז היו עוד כותבים מכתבים, כתבתי מכתב לגלי צהל, שאני טכנאי, כבר יודע לעשות הכל, עובד בשטח, עושה שירים שערים, עושה. אמרו לי, אנחנו מחכים. לאחד כמוך בנרות, תבוא למבחנים. ועשו למבחנים, התקבלתי לגלי צהל. ואמרו לי, אנחנו רוצים שתתחיל מיד. אמרתי, מיד אני לא יכול, אני צריך להפסיק את העבודה שם, ויש לי מילואים. אני אגיד להם שאני יוצא למילואים, ואני לא אחזור לכל ישראל, אני אבוא לגלי צהל. אמרו לי, בסדר. יצאתי למילואים, אז היה מילואים 30 יום, או 35 יום, הייתי בחיל האוויר, וכל יום היו מתקשרים, כל יום מתקשרים, עד שהגיע 28, 29 לאותו חודש, אני לא חושב, אוגוסט. ולא מתקשרים ב-27, ולא ב-28, ולא ב-29, ואני אמור להתחיל בראשון. ביום האחרון של המילואים, אני מתקשר לגלי צהל, ואני שואל את הקצין טכני, מה קורה איתי? אני אמור לבוא, אין לי... הוא אומר לי, תשמע, אלברט, קרתה תקלה, כרגע הוקפאו התקנים, ואתה לא יכול להתחיל לעבוד אצלנו, אבל אתה ברשימה, אתה הראשון, איך שיפתחו התקנים? אני הייתי כל כך בהלם, כל כך קסני, כל כך אהבתי את העבודה, ופתאום אני מוצא את עצמי לא פה ולא שם, התפטרתי מכל ישראל, אני אמור להתחיל לעבוד בגלי צהל, ופתאום אני בבלקאוט, מה אני עושה? היה לי אח זכרונו לברכה רופא בצרפת. אמרתי, לא עשיתי את הטיול של אחרי צבא, אני אסע אליו, התרושש, ובליבי אמרתי, אני רוצה להישאר אצלו, לרדת מהארץ, כי אתה יודע, כמו כל הצעירים, להיות בחול, לראות מה ילד יום, ונסעתי אליו. נסעתי אליו, ואני אומר לו, קראו לו דוד, אני זוכר, אתה חייב למצוא לי עבודה. עכשיו הוא היה רופא והכיר אנשים מכל מיני מקצועות, ואימא שלי, זכרונה לברכה, אומרת לו, תיזהר לאשר, אני הבן הקטן, אצל המרוקאים, אתה יודע, חייב להיות על יד האימא. היא אומרת לו, תשמע, אתה מספיק לי שאחד בצרפת, אותו הקטן, אני רוצה על ידי, אתה לא משאיר אותו. עבר זמן, עבר חודש, ואני גר אצל אחי בסטרסבורג, שבצרפת עיר מאוד יפה, ואתה רואה את היופי הזה, אתה לא, בכלל לא רוצה לחזור לישראל. חודש השלישי הוא ראה טוב, אני יושב, עומד לי, תלמד שפה, תלמד זה, למדתי שפה, כבר ידעתי לדבר צרפתית. וידעתי שהוא יכול לסדר לי עבודה אצל אחד הקליינטים שלו, אבל הוא לא מפחד מהאימא. בסופו של דבר, אמרתי, תשמע, בוא נתחיל, בוא אני ארוויח כמה לירות, זה. אני אסקור דירה כאן בצרפת, והתחיל את החיים, ילך, ילך, לא ילך, לא ילך. אני אומר לך, אתה לא תאמין למה שאני אומר לך עכשיו. באחד הימים בערב הוא חוזר מהעבודה, אבל הוא עושה ביקורי בית, בסוף הביקורי, אני הייתי הנהג שלו, כדי להכיר את העיר סטרסבורג, אני אומר לו, תגיד לי לאן לנסוע, אני נהג, אתה תלך, תעשה את הביקורי בית. בסוף היום הוא אומר לי, טוב, יש לי הפתעה טובה בשבילך. נכנסנו הביתה בערך ב-8 בערב. אני אומר לו, מה? הוא אומר, תשמע, יש אחד מוסכניק, ואתה יודע בחשמל, הוא רוצה שאתה תהיה חשמלאי רכב, הוא ילמד, אמרתי, שום בעיה, מה שהוא יגיד, אני מבטיח לו להיות טוב. הייתי כל כך שמח, כל כך נרגש, שהנה אנחנו למצוא עבודה, ולהסתדר בצרפת, ולזכור בית. שעה וחצי אחרי זה, אני מקבל טלפון מאמא שלי, זכרונה לברכה, היא אומרת לי, תשמע, התקשרו מגלי צהל, ורוצים שתבוא מחר. עכשיו, אני נמצא בסיטואציה הזאת של בין להישאר בצרפת, שכל כך מוצא לכם בעיניי, לבין לבוא לגלי צהל, שזה עבודה מסודרת, ואני בהלם, לא יודע מה לעשות, אני אומר לך, על אותו ערב,
מה אני אעשה, מה אני אעשה, מה אני אעשה? הוא אומר לי, אחי, זה חמור לך, תשמע, תיקח שבוע, תגיד להם שהטיסה הבאה, אז היו טיסות שבועיות, תגיד, הטיסה הבאה זה רק בשבוע הבא, ויהיה לנו שבוע להחליט. אמרתי לאמא שלי בטלפון, תגיד להם שאני אבוא רק בעוד שבוע, עד אז אני אקבל החלטה. כל השבוע הזה אני לא יושן פרפרים בבטן. מצד אחד יש לי עבודה כאן מצרפת, כל חלומי זה להישאר כאן, להשתקע כאן. מן הצד השני גלי צהל, בכל זאת רדיו. ואז אח שלי שהוא היה מאוד חכם, אומר לי, תשמע, תלך, תנסה, אני פה. טוב, טוב, לא טוב, תחזור. אבל אם העבודה הזאת טובה, לפחות שלא תפספס אותה. בצער רב קיבלתי את ההחלטה ואמרתי, אני חוזר ביום זה וזה, ואני אתחיל לעבוד ביום זה וזה. וכך היה. נסעתי לארץ, הגעתי לגלי צהל, אבל אתה יודע, חיפאי, בא לגלי צהל, כל התל אביב, זה שונה, זה... נכנסתי לאולפנים בגלי צהל, התנאים זה לא תנאים, הציור, זה... אני בא מכל ישראל שאז נחשב בשנות ה-80. אמרתי טוב בליבי, אמרתי, אחרי שבוע אני עוזב. והשבוע הזה נמשך 33 שנים, ואני כל כך אוהב את המקום הזה, אני כל כך מחובר אליו. אני מרגיש שזה יותר מהבית שלי. השם שלי, אלברט אלגרמלי, הוא מאוד מפורסם. אבל לא בדמות, אלא נגיד אני מגיע לרופא, הוא אומר, אלברט אלגרמלי זה מצלצל לי. אתה הולך לבנק, שומעים, אלברט אלגרמלי זה מצלצל. ותשמע, אני יוצא בשליחות גלי צהל עם ראש הממשלה נתניהו, אני חושב בקדנציה הראשונה שלו, במטוס הישן 707, עם ראש הממשלה אריק שרון. ומי כמוך יודע, אתה נסעת הרבה פעמים, יש את ה-off the record, מביאים את כל הצוותים, יש להם את התור, לפי התור, ו... לכל ערוץ יש זמן שידור עם ראש הממשלה, ומגיע התור של גלי צהל לעשות ראיון איתו. ואז הדובר שלו, אני לא זוכר אם זה היה, אומר, זה צוות גלי צהל, זה הכתב, אני לא זוכר אם זה היה איתי, כי כבר התחלבו הרבה, וזה הטכנאי אלברט אלגרמלי. ואז ראש הממשלה, אריאל שרון, אומר לי, אתה אלברט אלגרמלי? אני, עד עכשיו תסתכל. אני אומר לו, כבודו מכיר אותי? הוא אומר, לא, אני רק יודע שאתה עובד קשה מאוד, מתי אתה ישן? הוא אומר לי. אני שומע בלילה אתה עובד, אני שומע ביום אתה עובד. אני אומר לו, אדוני, אני עכשיו כל כך מתרגש שאתה מכיר את השם שלי, שאתה שומע גלי צהל. הוא אומר לי, כן, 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 אתה עושה עבודה טובה, אתה עושה את הטובה. לימים, באתי להקליט איתו רעיון של ראש השנה, אתה יודע, כל ראש השנה באים להקליט ראש הממשלה לפני, יצא לי לצאת לירושלים להקליט, והוא זכר אותי מהטיסה, ואני אומר לו, אדוני, הוא זוכר אותי, הוא אומר לו, אי אפשר לשכוח, אתה, השם שלך, אי אפשר לשכוח. המזכרת הזאת ש... ראש ממשלה בישראל, מכיר את השם שלי, לא את הדמות, רק את השם, שהוא שומע גלי צהל. א', זה כבוד גדול שראש ממשלה מקשיב לגלי צהל, זה אומר על האמינות, על ה... וב', שהוא מזהה איכשהו את השם, זה רגע שאני לא אשכח אותו כל ימי חיי. אני תמיד חייכן ושמח וטוב לב. אני משתדל להתלבש יפה, להריח יפה, להיראות יפה, אבל בפנים יש הרבה מאוד דברים קשים שאני עובר וחווה יום ולילה, ויומי זה לא יום ולילי זה לא לילה.